שלום לכם, ברוכים הבאים לקבלן קולות מספר 29. הפעם יש לנו זום אחר, שונה, אנחנו עם רוני וייס. זה מפגש שונה ומיוחד כי רוב המפגשים היו עם או שחקנים או מדבבים, היה גם קצת במאים. זו פעם הראשונה שאנחנו מדברים, לא שומעים, כי היה מפגש פתיחים, ששרו פתיחים בשידור בזמן אמת במפגש. פעם ראשונה שאנחנו בעצם מדברים על ה... תהליך של המוזיקה, מאחורי הקלעים של המוזיקה, בחירת השירים, איך זה עובד על העולם, בדגש על המוזיקה, גם בסרטים הקלאסיים של דיסני, אבל גם בחינוכית, הלחנה של פתיחים, ובכלל רוני עשה כל כך הרבה דברים. אז שלום רוני. שלום, שלום, איזה הפתעה, פתיח שהשקעתם בו. חכה, חכה, יש עוד, זה גיא השקיע. אתה, בסרטים הקלאסיים של דיסני, היית בעיקר המנהל המוזיקלי, חוץ מזה היית ואתה עדיין, מפיק מוזיקלי, מעבד מוזיקלי, מנצח ומלחין, המון המון מונחים, שמות, נעשה קצת סדר, מה זה מפיק מוזיקלי, מעבד מוזיקלי, מנהל מוזיקלי, וגם אני אשמח שתענה, מה בעצם העבודה שלך, כאילו למה צריכים אותך אם בעצם השיר הוקלט בחול, פה שפריר הזכר לצורך העניין, תרגמת המילים לעברית, מקליטים עם זמר שדיסני בחרו, וזהו, מה התפקיד שלך? אז בעצם... אוקיי, אז בוא נתחיל מההתחלה. יש מלחין, מלחין כותב מוזיקה. בעולם הקלאסי, מלחין ומתזמר זה היה יחידה אחת. כלומר, מוצרט או צ'ייקובסקי או שופן או כל מי שכתב, במהלך הכתיבה שלו הוא גם כתב את המנגינה, את המלודיה, נכון? שזה, אם זה לעולם בעקבות השמש, לעולם בעקבות, זה מנגינה נטו. את המנגינה, מאחורי המנגינה קורים כל מיני דברים, רבדים במוזיקה. הרבדים שקורים זה נקרא תזמור. כלומר, יש כלי נגינה שהמעבד או המתזמר כותב להם את התפקידים והם מלווים את המוזיקה. במוזיקה קלאסית זה שזור, כן? או במוזיקה קונצרטנטית אומנותית זה שזור. מנהל מוזיקלי הוא לצורך העניין אדם שלא עשה את התהליך הראשוני, כלומר אני גם בהפקות שאני הלחנתי אז אני גם תזמרתי, אני גם הייתי המנהל המוזיקלי וגם אני ניצחתי על התזמורת וגם הפקתי מוזיקלית, אבל אלה פונקציות שאפשר להפריד אותן. למשל בעולם שבו אנחנו חיים כרגע, שבו יש מחשב יותר ויותר ופחות נגנים, הפונקציה של מעבד מוזיקלי לאט לאט נעלמה, אלא אם כן כותבים את התפקידים לתזמורת, ונכנסה פה פונקציה של מפיק מוזיקלי. מפיק מוזיקלי לא חייב להיות מוזיקאי, הוא יכול להיות אדם שבא מתחום הסאונד, מתחום המחשבים, בן אדם כמובן שיש לו אוזן טובה, אבל הוא יכול, מה שנקרא, לקחת נתונים שנמצאים היום על מחשבים, ולשזור אותם לידי יצירה כמו סטטיק ובן אל, אין צורך שיש שם מעבד מוזיקלי, מכיוון שיש שם עבודת הפקה מוזיקלית נטו. בסרטים, לשאלתך, למה צריך בעצם מנהל מוזיקלי אם הגיע סרט מחול? זה בערך דומה לשאלה למה בעצם צריך מנצח באופרה שהגיע גם כן מחול ויש זמרים, אז מישהו צריך לתת, יש מנצח שהוא לוקח את העבודה והוא עובד עם הזמרים והוא לצורך העניין פרט להיותו מנצח, הוא גם מנהל מוזיקלי של האופרה. סרט של דיסני הוא בעצם, כל סרט כזה בסרטים הקודמים, היום אולי טיפה פחות, הוא בעצם מחזמר קטן. מחזמר שבו מישהו צריך לקחת את הנתונים ולזור אותם לידי הפקה. אז נכון שיש עירוב תארים, והרבה פעמים כשאני עשיתי את, בארץ את גברתי הנבא או את צלילי המוזיקה, מישהו כתב המעבד המוזיקלי, זה לא נכון. אף אחד לא מעבד מוזיקלי, לא של מאמא מיה ולא של אף מחזמר שמביאים לארץ. יש מחזמר שבא מחוץ לארץ, הוא מגיע עם כפי ש עם תווים כפי שכתב אותו המעבד המקומי מחול, ובעצם באים לעשות את זה כמו שאופרה, כשעושים אופרה אף אחד לא מעבד את האופרה מחדש, אלא מקבלים את התווים ומקבלים את היצירה. יש מספיק עבודה לעשות גם למנהל מוזיקלי מבלי הצורך להיות עם תארים ש כבר מישהו אחר עשה אותם.
אז בעצם זה יותר, אתה אומר, פחות, זה יותר ניהול מוזיקלי, פחות מעבד מוזיקלי בסרטים של דיסני נגיד. העיבוד המוזיקלי, בוא נדבר רגע על הסרטים של דיסני. הסרטים של דיסני, היצירה נעשית על ידי מאיירים ועל ידי במאי שיוצרים יצירה, ויש מוזיקאי שמלחין את המוזיקה, והמוזיקה הזאת שמולחנת אחרי שמאיירים את הכל, אז על הבסיס הזה יש מתזמר שמקליט את התזמורת, היא תזמורת מאוד עשירה בדרך כלל בחוץ לארץ, ואז באים והזמרים מבצעים, הזמרים שנבחרו על ידי הבמאי בדיסני בחוץ לארץ, מבצעים על פי הנחיות של הבמאי האוריגינלי של הסרט, כיצד לבצע את השירים. כשאנחנו מקבלים את זה לארץ, אנחנו צריכים להעביר את המסר שיהיה הכי דומה למה שהתכוון הבמאי המקומי שם. אנחנו באים בעצם לעשות שדרוג לשפה ולמאזין הישראלי. דרך אגב, זה יכול להיות שדרוג וזה יכול להיות הרס. בהרבה מאוד אנשים יכולים לבוא ולהגיד שהם היו מעדיפים לשמוע את הגרסה האנגלית של סרט מסוים. דרך אגב, בארץ לא מדבבים בכלל סרטים, אני מדבר לא על אנימציות. בגרמניה, בצרפת, כל סרט עובר דיבוב, וכי אנשים, אצלנו אנשים רגילים להיות עסוקים בלקרוא את העברית מתחת, ולכן, או כבר היום הדור הצעיר כבר יודע הרבה יותר טוב אנגלית, אז אולי נהנה מסרטים כפי שהם. אבל בארצות אחרות מדבבים כל דבר. אנחנו לדעתי, אני יודע מהתגובות שהיו לנו מדיסני, התגובות היו יוצאות מן הכלל על הדיבובים שאנחנו עשינו. את רוב המחמאות אני יכול להגיד צריכה לקבל שפריר הזכאי ביכולת שלה גם לתת כבוד גדול לעברית, גם לתת כבוד גדול לתמונה שתשתלב, שהסאונד ישתלב, שהעברות לא תורגשנה, העברות השונות. הרבה פעמים, למשל, אם אני רוצה לשיר, לוקח מילה כמו מי, כלומר אני באנגלית, אז השחקן המצויר עושה מי, בעברית הוא צריך להגיד אני. ולכן שפרירה בהרבה מקרים הייתה צריכה להעביר את המילה בעלת ההברה אחת למקום אחר, ואז להתחיל נניח את השיר בקי במקום אני, כדי שהפתיחת הפה הם יהיו, הפתיחת הפה תהיה זהה כמו בגרסה האנגלית. אז קודם כל המחמאות מגיעות לשפרירה. הדבר הנוסף שצריך לעשות מאותו רגע הוא למצוא, לזהות טלנטים בארץ אשר יתאימו לסגנון ולהוראות הביצוע שקיבלו המבצעים המקוריים. וככה, וזה נקודת הפתיחה של עבודה על סרט. מה בדיוק אתה מקבל מהם? כלומר, קיבלת את התווים, קיבלת את זה, דיברת נגיד עם הבמאי המקורי, הוא דיבר איתו? לא, אני לא קיבלתי, אני מקבל תוצאה סופית, ברוב המקרים. אז איך אתה יודע למה הוא התכוון? בבקשה, מכיוון שאני, חלק מהתובנה של להיות איש מקצוע, היא לדעת להבחן מה אתה שומע, מה אתה רואה, ואתה משיג את המסקנה של מה שהתכוון המשורר, ובאותו רגע אתה בא אתה יושב עם שפרירה, ומתחילים לחשוב מהטלנטים שאנחנו מכירים בארץ, הכי מתאים לתפקיד מסוים. עכשיו, את צריך להבין דבר אחד, לדיסני, דיסני זה חברה מאוד מאוד מאורגנת, הם היו שולטים בכל דבר, ולכן הם היו מקבלים הצעות. עכשיו, ההצעות שלהם לא משוחדות בכלל מהשם, בשבילהם, אם אני אשלח את ריטה או איזה מישהי, איזה שם אחר, מבחינתם זה היי נוח, זה לא עושה עליהם שום רושם. ולכן הרבה פעמים היו גם פסילות מוזרות, אבל אותי כאיש מקצוע
לא מעניין בכלל השם של הבן אדם כלפי הקהל. אותי מעניין שזה, אני צריך אומנותית שזה יהיה מדויק, ואני אתן דוגמאות בהמשך, כיצד זה בא לידי ביטוי. אבל מה שקורה, אני מקבל את התווים, יחד עם שפרירה, בונים איזשהו סט, כמו כאילו לעשות הפקה לבמה. זה אותו דבר. כשאתה אומר שאתה בונה עם שפרירה סט, זה הכוונה אחרי שהיא תרגמה את זה? לא, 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 לא. שפרירה הייתה עובדת מכונת עשייה בלתי נלעת. היא כבר התחילה לתרגם, היא כבר... התרגום הוא תהליך שונה לגמרי. היא הייתה עסוקה בתרגום, אבל היא הייתה גם עסוקה בללהק, והליהוק היה כרוך. אנחנו מדברים על תקופות טרם אינטרנט, זאת אומרת שבעצם היה צריך לעשות בעצם הקלטות ולשלוח את זה פיזית ביד, זה סיפור מאוד מורכב, ואז היינו בונים את הסט של השחקנים, והיינו מקבלים את האישורים ומתחילים להקליט, זו הייתה הפרוצדורה. הבנתי, ורצית להגיד על קצת יותר את איזושהי אמירה או רקע על התהליך? אני רוצה להתחיל אמירה כללית לפני שנכנסים לכל העניין. כל הנושא של דיסני והסרטים המצוירים הוא די נושק להתחלה של המוזיקה בקולנוע, ואני רוצה להראות פה דוגמה לסרט מאוד מוקדם שזה פנטזיה, כדי להראות שבעצם מה שקרה בדיסני זה מה שקרה בתחילת הכנסת הסאונד לקולנוע, לא היו יוצרים שכתבו במיוחד לקולנוע, אלא הקולנוענים השתמשו ברפרטואר שהיה קיים בתוך הרפרטואר הקלאסי, כי הם ידעו שהקהל מכיר את זה והקהל יאהב את זה, ולכן למשל בנושא הזה של פנטזיה, תראו איך פשוט לקחו יצירה של צ'ייקובסקי, וזה בעצם ההתחלה של דיסני. תסתכלו בבקשה. מה שאני רוצה לומר, שבעצם זו יצירה של במה, כן? זה, רקדנים רקדו על זה, ובמקום לקחת רקדנים, עשו על זה אנימציה, כן? זה בעצם, אין פה שום דבר מבחינה מוזיקלית שיצרו לצורך הסרט הספציפי. בוא נראה שלב מתקדם של זה, כשכבר אנחנו מדברים על... איך קוראים לזה, על הסרט שרציתי להשמיע עם... היפיפייה הנרדמת. כן, היפיפייה הנרדמת. שימו לב להיפיפייה הנרדמת. שוב, מוזיקה שלא נכתבה במיוחד, מוזיקה קלאסית, שעשו אדפטציה לצורך הסרט. אני חייב לציין שמי ששמעתם פה ששר את זה, קוראים להם שמיניית ווקל. שמיניית ווקל, לדעתי, מבחינה מוזיקלית, היא הגורם העיקרי להצלחה שלי
עם העבודה על הסרטים, מכיוון שמאוד מאוד קשה לבצע ביצועים קוליים שנכתבו בעצם באמריקה למקהלה של 40-50 איש, כולם קורא תווים. בארץ הגוף היחיד שיכולתי לעבוד מולו זה היה שמניעת ווקל של אנשים מוזיקאים מקצועיים. רפי זליג ניהל את השמניה הזאת עם חבר'ה פשוט, ארבעה בנים, ארבע אנשים, ארבעה גברים, ואני הייתי צריך את מה שעושה מוזיקאי עם 40 זמרים בארצות הברית, הייתי צריך לקחת שמניה, והם היו צריכים לעבוד 5 או 6 פעמים להקליט שוב ושוב כדי שיווצר אפקט של מקהלה גדולה. זו בעצם שירה מקצועית, שירה שנתנה בעצם את האווירה של, זה הסאונד של דיסני בעצם. אם אתם רוצים לדעת מה זה סאונד של דיסני, זה מקהלה חלומית, מקהלה רחבה, רגועה, חמה, זה בעצם מה שהתחיל את כל הדיסני, וזה אחד הסרטים המוקדמים, מה ששמענו. יש גרסה של אותה יצירה בביצוע של לימור שפירה. שוב, לימור שפירה היא זמרת שנבחרה בגלל שהיא הייתה, היא עדיין בעלת כישורים יוצאים מן הכלל לשיר מוזיקת, מה שנקרא, בין מיוזיקל לאופרה. כדאי שנראה את זה ותתרשמו, אתם מכירים את הקול שלה, אני... כן, לימור גם הייתה במפגש זום אצלנו. אוקיי, אז תשימו בבקשה את זה. אני אשים את לימור. נפגשנו אי פעם בחלום. נכון שבמציאות לא הכל הוא בלי מתום, אבל לי ברור נפל כבר הפור שבי תתאהב כפי שקרה כבר בחלום. כן, אז פשוט זה הבסיס לתפיסה המוזיקלית. מרגע זה והלאה, דיסני התחילו באופן סיסטמטי, והייתי שותף לזה בארץ, להוציא סרט פעם בזמן מסוים, כל כמה חודשים, אולי פעם בשנה, והסרט היה מביא מוזיקה מקורית, כשאנחנו מדברים על זה שהייתה סיסטמה שיוצאים לקולנוע ושוטפים את בתי הקולנוע, הייתה סודיות מאוד גדולה לגבי הסרט, המוזיקה, הכל, כל מה שקורה מסביב. הסרט היה יוצא בכל העולם או בחלקים באמריקה, אחר כך באירופה ובישראל, ובשלב אחר של הפרש גדול מאוד היו מתחילים להוציא קלטות למחירה. עד שיום אחד בערב הסעודית מישהו שם מצלמה מול המסך בקולנוע, והתחילו יום אחרי שהסרט יצא למסכים, התחילו למכור קלטות, ואז דיסני שינו מדיניות והתחילו כבר לקרב יותר את מכירת הקלטות. אנחנו מדברים על קלטות, כן, אנחנו כבר בתקופה שכבר אין DVD, מדבר איתכם על שנות ה-80, ואז הם התחילו להוציא קלטות בסמוך יותר להוצאה של הקולנוע, והיום בכלל לדעתי הקהל רואה את הסרטים עוד לפני שצילמו אותם, הגניבה היא כל כך מתוחכמת. בכל אופן, מה שאני רציתי לומר, שהיו ימי זוהר לדיסני, שזה פשוט היה
מנקין כתב את רוב המוזיקות האלה, אבל אחר כך אני אראה לכם שעברו. בוא ניקח דוגמאות. בוא נלך גם מישהו שאל אם פגשת אותו, פגשת אותו? לא, לא, מעולם לא פגשת. לא פגשת אף אחד מהגדולים של דיסני שם? לא, מכיוון שמה שקורה עם דיסני, שפרירה עבדה מול דיסני אירופה. זה, דיסני זה חברה, זה קשה בכלל להבין את גודל ה... את גודל העסק. שפרירה הייתה עושה את כל הכנסת הסאונד והעריכות הסופיות בלונדון, הייתי איתה כמה פעמים באולפנים בלונדון, כל העבודה הייתה מול דיסני אירופה, למרות שהיה כל המחלקה של הדיבובים והגרסאות, אתם צריכים להבין שהסרטים האלה יוצאים בעשרות שפות בכל העולם. זאת אומרת, את מה שאנחנו עושים פה, עשו במדינות אחרות, יחסית לעובדה שאנחנו מעט מאוד דוברי עברית, לעומת כמות הדוברי הגרמנית או הצרפתית, אני חושב שההשקעה הייתה תמיד בארץ, הייתה מאוד מאוד גדולה. ואני מאוד גאה בתוצאות. בכל אופן, בוא ניקח רגע, למשל, יראה, מה אתה רוצה לשמוע ואני אספר. היית בתהליך, אז מה התהליך הבא מהקלאסי הזה? התהליך הבא, אני עכשיו, מכיוון שאני פשוט מדבר מראשי ולא מעידף של כרונולוגיות. אני יכול להראות לך את השירים שדיברת ותגיד לי. לא, אני יכול לדעת, אני לא זוכר מה היה קודם, אני חושב שבין בת הים ועל הדין הם יותר מוקדמים. אוקיי. אוקיי, אוקיי, אז בוא ניקח דווקא בת הים הקטנה, טוב? איזה? זהו זה? אתה בא? שלומית נניח, כן? שלומית אהרון? בוא, בשלומית, בת הים, כן. שם הם בשמש מתרוצצים וגם אני זה רצוני להיות איתן מה לא אתן אם רק אסדמן מחוץ למים הון השלם ליום שלם על חול חמים La cuisine le Champs-Élysées Maurice Chevalier Le poisson, un dagim, mais un dagim. La flic-tot, c'est un bel aguiche. Et à eux, la zire de la côte, à sa motte, ma adan, aim la chèche aguiche. Ok, alors... לקהל הישראלי, דני ליטני ושלומית אהרון, אלו שמות. אז אני אומר לכם, שהסיבה שבחרנו את שתי הדמויות האלה, אין להם שום קשר לעובדה של השם שלהם במדינת ישראל, אלא רק לעובדה שאני הכרתי ואני מכיר עדיין את היכולות של שלומית והיכולות של דני ליטני. והאבסורד הוא דווקא שמכל אחד מהטלנטים שלקחנו אותם, הוצאנו מהם בתוך הסרטים, דברים שלא בזכותם הם, דני ליטני לא התפרסם בגלל שירים צרפתיים, ובטח לא בגלל שירי תיאטרון, וגם בספר הג'ונגל שהוא שר שמה, אז הוצאתי ממנו משהו שלדעתי ייחודי, והוא ייזכר תמיד כמשהו שונה ממה שהרפרטואר שהוא שר בו. לא, גם אמרת שדיסני, שהם בסופו של דבר בחרו את הזמרים, הם לא ידעו שיש... נכון, אני מדבר איתכם על תקופה. דרך אגב, היום לדעתי הפילוסופיה השתנתה. לדעתי היום יש סיכוי גדול ליוצא האח הגדול שאין לו יכולת, אולי בגלל שהוא ימכור יותר סרט, לקבל תפקיד בהצגה או ב... זה, אנחנו חיים בתקופה אבסורדית, כי כמות הטלנטים המוכשרים שיש היום בשוק עולה פי כמה על מה שהיה בשנות ה-80. יש היום צעירים פשוט מוכשרים ברמה לא נורמלית, והם צריכים להתמודד מול הגישה של התקשורת שמחפשת היום דמויות
שתמכורנה את, את הסרט או את ההפקה. אז דיסני לא ידעו... מה? גם ריטה פוקאונטס בעצם לא... ריטה פוקאונטס, אף אחד לא ידע בדיסני, מי זה ריטה פוקאונטס. אני חושב שהאסוציאציה, תראה, את ריטה אני הכרתי מכיוון שאני עם ריטה, את ההפקה הראשונה שלה באזרחי, את פרטי הנבא, אני לקחתי אותה להיות לייזה מבית צבי. אף אחד לא הכיר אותה עוד בארץ כשאני לקחתי אותה. אז עכשיו אני גם ידעתי ואני גם יודע היום, ואל תגלו לה, אני הכי אוהב שהיא שרה שירים שהם לא בסגנון שלה, אלא שהיא שרה שירי מיוזיקל, מכיוון שהיא בנויה להגשה יוצאת מן הכלל של שירי מחזות זמר. זאת לא השיטה שלה שלפיה היא עובדת לאורך השנים בקריירה, אבל בפוקהונטס, אולי בגלל שראיתי ציור של פוקהונטס, קצת הלוק הכהה והקצת שונה, אולי זה זרק אותי אסוציאטיבית לריטה, אבל אני חושב שהביצוע שלה בפוקהונטס, שים רגע את פוקהונטס, תראו איזה יופי של ביצוע ששונה מכל שיר אחר שהיא שרה. שים דבר מה לומר לי, האם גורלי בחיים הוא בעל וקירות סביבי, ולא לחלום שמשהו מחכה לי שם מעבר לנהר, שם מעבר לנהר. רוצה לראות מה מעבר לנהר, ליד החוף בדרך אל הים, מושכים אותי חלומותי על המחר. אל מעבר לנהר, אל מעבר לנהר. כן, אני חושב, היא יודעת את דעתי עליה, אני חושב שזה פשוט ביצוע יוצא מן הכלל. ריטה, ממש לא מעניין את דיסני אם קוראים לה ריטה או שזה מישהי אחרת. יש פה, אני תכף אביא לכם דוגמה לשיר ששרו בו שלושה טלנטים, שלדעתי בכלל אף אחד לא ידע מי שמם, מי... זה היה, מי הם בכלל בארץ, כשהיום הם כבר ידועים. באיזה סרט? רגע אחד, מה זה היה, אני מנסה להיזכר במה זה היה, תכף אני אזכר. מלך האריות? לא. אקונה מטאטה? לא. אגב, אני שאלתי אותך בשיחה המקדימה, אבל אני כן אשאל את זה כאן לטובת כולם, אמרת שהם לא ידעו מזאת ריטה וכולי, ואמרתי לך, בקרטות וידאו שהוציאו, היה כתוב באותיות קידוש לבנה, ריטה. אוקיי. כן היה ניסיון לקחת את ריטה כדי לדחוף. אבל הקלטות הוידאו שעליהם כתבו ריטה, יצאו לשוק כמה שנים טובות אחרי שהסרט יצא למסכים, ומישהו רצה למכור, והיום יכול להיות שתמצא בתוך המבצעים שמה, מבצע שהיום הוא מאוד פופולרי, ויגידו, השם הזה ימכור לנו, כן? אבל למשל, אתן לכם דוגמה, איך קוראים לו? דני בסן. דני בסן, לקחנו אותו, היה אז הסרט טוי סטורי, כן? לקחנו אותו לשיר, שיר שהוא בכלל לא בסטייל של מה שהוא שר בטיסלאם, כן? ובגלל שאנחנו הכרנו את דני וידענו שיש לו יכולות כאלה והשתמשנו בו הרבה, שים רגע את... אני חבר שלך, קדימה, נאסוף את העדר, כשהדרך נראית ארוכה ואתה כל רחוק ממיטתך רכה, זכור תמיד שאמרתי לך שאני חבר שלך. כן, אני חבר שלך. כן, יש לו את זה. עוד זה יצא הרבה אחר כך, אז גם שהיה כתוב שירה רמי קליינשטיין או שירה יהודית רביץ, זה בעצם משהו שלא חשבו עליו כשהבדו. יהודית רביץ, לקחנו אותה
לסרט למעשה, כשהיא הייתה, יהודית הייתה שם ענק, כן? אבל היא באה להתנסות בסוג של ביצוע שהיא לא עשתה אותו קודם. ואני חייב לומר שזה עוד היה לפני שבעולם, היום כבר בעולם, אם תשימו לב, הדיבור הפך להיות לאיזה מין קלאסה לשחקנים ידועים בעולם. זה לא היה ככה. זאת אומרת, פתאום שחקנים הבינו שיש פה איזו יציאה באמריקה בכלל, כיוון שבאמריקה כבר בונים את ה, את ה, את הדמות המצוירת, כבר יודעים, המאירים יודעים מי יהיה הסאונד, הם מקבלים כבר את, את הזמר שהולך לעשות את זה, ולכן שם הם בכלל, יש זיהוי מדויק בין המבצע המקורי לבין הרבה פעמים לבין הציור ש... מצויר, אבל בארץ הטלנטים התחילו להבין שיש בזה ערך מוסף להיכנס לתוך הגלריה הזאת של סרטים שישארו פה לנצח. הייתי נורא רוצה לתת לך דווקא דוגמה לטוביה צפיר. טוביה צפיר יש שיר וירטואוזי שבו הוא הג'יני. זה שיר שמאוד מאוד מאוד קשה לבצע אותו מוזיקלית, ואני מכיר את טוביה עוד מניקוי ראש, ואני ידעתי שטוביה הוא מוזיקלי סופר, הוא יודע, הוא יכול לבצע, הוא מאוד, הוא בדיוק יכול לעשות את זה כמו שצריך. תשמיע אולי קטע קצת יותר. מסעדה, אז בוא תנגוס מהם איתי, באוזני תלחש בקשתך, לא היה לך חבר כמותי. אוי, השירות הוא א' א', והכל כאן במתנה. אתה המלך, אדון השח, מיד אביא לך את המנה. יש פה מבחר גדול, מזון רק איכותי, אני רוצה לקוח מרוצה. לא, היה לך חבר כמו אותי. טוב, האמת, מלא חיקויים. מה? לעשות את התפקיד הזה. ג'יני זה טוביה צפיר, כמו שזה רובין וויליאמס. אז אוקיי, אוקיי, אז זו הנקודה הבעייתית. ברגע שיש דיוק בדיוק, יש לך בזיהוי הדמות, באותו רגע כבר 50% מהעבודה נעשתה, וזו החוויה של העבודה בסרטים האלה. שאלתי אותך אז, שלשום, לא זוכר מתי זה היה, איפה אתה יכול לשים את האצבע שאמרת שם התחילו לקרוץ לעבר המפורסמות? ונתת לי דוגמה טובה, אם אתה רוצה לחזור עליה. אני אחזור על הדוגמה הטובה הזאת, אולי לא אגיד בדיוק. אבל נתחיל מתי שהיא כן התאימה, כלומר מתי שזה היה מתאים. אני כל חיי עסוק באמת שלי, כלומר אני אף פעם לא לקחתי לזמר בגלל שהוא הבן של, הדוד של, מכיוון שהאינטרס שלי הוא לקחת את האנשים הנכונים. אני לא אקח נגן חליל בתזמורת בגלל שהוא שכן שלי, ואני אקח את החלילן הכי טוב שאני יכול להשיג. יום אחד עשיתי מחזמר, ועשיתי הרבה מחזות זמר, ואז בא אליי המפיק ואמר לי, יש לי הרגשה שאם אנחנו ניקח לתפקיד הראשי את האדם הזה הספציפי שהוא כרגע מאוד פופולרי אצל ילדות, אז הם תבונה למחזמר. ולקחתי שחקן שהוא לא שחקן אלא הוא יותר דוגמן, ומסביבו היו המון חבר'ה צעירים ומוכשרים מיוצאי בית צבי, ו זה לא היה כמו שצריך. אז עכשיו חשבתי שזה מאותו רגע ישתפר, אבל הדברים הגיעו רק להיום למצב שבו תיאטראות אין ספק לוקחים בחירה של שחקנים, שחקניות על פי הפופולריות שלהם בטלוויזיה, ולדעתי, לטעמי, על האוזן שלי, הם לא עושים את הבחירה הכי טובה, אבל קטונתי מלהתערב בשיקולים מסחריים של
שכרגע משתלטים, גם בהנחיה בטלוויזיה, יש מנחים יותר טובים מאלה שמנחים, אבל הם פשוט, יש להם פופולריות, והפופולריות הזאת היא מביאה כסף, ואנחנו בשוק לחלוטין שזה מה שקובע. אז רגע, אז על מי רצית להגיד, דוגמה, נתחיל בטוב, זאת אומרת שהתאימה לתפקיד? כשלקחתי את חני נחמיאס לצלילי המוזיקה, אז לא הייתה מישהי לטעמי יותר טובה ומתאימה לעשות את מריה באותה עת. ואחר כך, כמה שנים אחרי זה, לקחתי את רמה מסינגר לאותו תפקיד, זכרה לברכה, והייתה יוצאת מן הכלל. ואם לקחתי את, לגברתי הנבה, את עודד קוטלר, להיות היגנס, אז אנחנו, אז אף אחד לא יכול לערער על כך שעשיתי טעות. לקחתי את אופרה חזה, כן? אופרה חזה להמלך ואני. הייתה עבודה מאוד מאוד קשה, כי אופרה חזה לא הייתה זמרת של מחזות זמר. היא הייתה זמרת נפלאה, אבל קודם היא עשתה את התפקיד שלה בנסיך מצרים. ובנסיך מצרים היא התאימה כמו כפפה לדמות, ועובדה היא שעשתה את התפקיד של... היא עשתה את זה בכל השפות. כן. היא עשתה את זה... יוכבת, למה? יוכבת, סליחה. יוכבת, אימא של... יוכבת, היא עשתה את תפקיד... יש לך פה את יוכבת במקרה? יש לי, כן, יש לי שני קטעים, אז אני אבחר אחד, לא יודע איזה... למה אתה התכוונת, אבל... מה, אני... תשים את אופרה, כן. ואל תפחד ילדי, זאת ממני תקבל, רק סיכוי להינצל, לאל שוב אתפלל. או אלי שירה בדיוק בסלסון. אוקיי, אופרה, לי יש היסטוריה עם אופרה עוד קודם. אני עשיתי לה את העיבודים לתקליט הראשון שלה אחרי שהיא עזבה את סדנת שכונת התקווה, קראו לה תקליט שיר השירים בשעשועים. שיר השירים. כן, כן, כשהייתה צעירה, גם אני הייתי צעיר, ואחר כך... עוד בשחור לבן, לא? כן, ואחר כך עבדתי איתה, עשיתי לה תקליט ילדים, היו לי כל מיני צמתים איתה, הצומת הכי חשוב זה היה פסטיבל טוקיו, שניצחתי על הפילרמונית של טוקיו, זכינו מקום ראשון בפסטיבל טוקיו. אנשים בארץ לא זוכרים את זה, זה היה כבוד מאוד גדול. ועשיתי לה גם את הטור ביפן וקונצרטים בניו יורק. ואז היא קיבלה את התפקיד של יוכבת, והיא כבר הייתה כוכבת בינלאומית, לכן כבר דיסני לא לקחו אותה דרך הסניף הישראלי, אלא בעצם דיסני לקחו אותה לתפקיד יוכבת בגרסה העולמית, והיא נסעה ללונדון, והיא הקליטה איתי בישראל את הגרסה בעברית, אבל בלונדון היא הקליטה בכל מיני שפות. אופרה הייתה באמת טלנט ברמה בינלאומית, אבל כש... כמה שבועות טרם מותה, עשיתי איתה את המלך ואני, ופה כבר הייתה... זה היה שבועות לפני שהיא נפטרה? כמה שבועות או חודשים, כן. וואו. לדעתי, בטח בשנה שלפני, כיוון ש... הייתה נשואה כבר לדורון אשכנזי אז. ודאי, אבל במלך ואני החלטנו, בסוף העבודה החלטנו שאנחנו רוצים לעבוד שוב ביחד, ותכננו להתחיל לעשות הקלטות, ואז תאמנו להיפגש, ומאותו רגע שהתחלנו להיפגש, התחילו כמה דחיות, שאחרי שבועיים קראתי בעיתון שהיא מאושפזת, וזהו. אבל בהחלט, הסרט, המלך ואני, שזה היא שרה ושייקה לוי, הייתה עבודה מאוד קשה, מכיוון שהיא לא הייתה זמרת של מיוזיקלס, לא היה לה את ה... צריך להבין שבתוך כל המכלול הזה של דיסני, אנחנו מדברים כל הזמן על הכוכבים, אבל אנחנו צריכים להבין שבתוך כל המסגרת הזאת, היו פה כל מיני דמויות שקשה בכלל
לדמיין שרחל הטס, היא הייתה פשוט מדהימה. רחל הטס הייתה נהדרת. דינה גולן, זכרה לברכה, תכף אני אדבר על הסרט שאני הכי אוהב, היא הייתה פשוט מדהימה. היה יובל זמיר, דרך אגב, אני נותן פה רשימת אנשים שכבר מזמן לא איתנו, למרות שהיו מאוד צעירים. יובל זמיר היה כוכב ענק, כי היו לו יכולות קוליות מדהימות. דווקא תמיד, כאילו אלה שהם נמצאים בשורה שנייה, הם החזיקו לי את הגרעין הגדול של העשייה המוזיקלית, כי שלומית אהרון באה ושרה, אופרה זכרה לברכה באה ושרה, כל אחת מהדמויות האלה באה ונתנה שיר וזהו, אבל העבודה הקשה הייתה עם שמיניית ווקל שנתנה את הגיבוי, והזמרים האחרים שעשו הנחיתו את מה שנקרא את התגובות לכוכב. טוב, לי יש עוד שאלות, אבל גם ניתן לאנשים לדבר. אוקיי, בכיף. דביר, בבקשה. שלום רוני. שלום. שתי שאלות קצרות אם אפשר. שאלה ראשונה זה אם תוכל לספר, טוב, על המוזיקה של נסיך מצרים כבר סיפרת, אם תוכל לספר על המוזיקה של סוס פרה, ושאלה שנייה, אם יש לך איזה זיכרון ככה של איזה משהו משעשע או של איזה פשטה שקרתה במהלך ההקלטות, איזה זיוף או משהו כזה שאתה יכול לספר עליו. אוקיי, על סוס פרה אני כרגע לא זוכר, אני מודה. זה מומי לוי שר את השירים. אוקיי, הנה מומי לוי, דוגמה פנטסטית. אף אחד לא הכיר בארץ את מומי לוי. מומי לוי הוא זמר מדהים, באמת זמר מדהים, ש... בארץ הוא קיבל אחר כך בשלב מסוים טוויסט לכיוון של מוזיקת נשמה, נכון, וכל מיני דברים. אבל מומי לוי יש לו מנעד קולי יוצא מן הכלל, ניקיון והגשה פשוט יוצאים מן הכלל. אז מומי לוי הוא מככב בהמון מקומות, ואין עליו פוקוס בכלל בתוך הדיסני הזה. זאת אומרת... אולי אתם כמעריצי הז'אנר והדיסני אתם יותר מכירים אותו, אבל אני השתמשתי בו, מה זה השתמשתי? הסתייעתי בו בהמון המון הקלטות בתוכניות טלוויזיה, בכל מיני דברים שפשוט הוא נכס מוזיקלי, וזהו, אז הוא לא נהיה כוכב במדינת ישראל, אבל בדיסני מקומו המכובד שמור. עכשיו לגבי השאלה... בבקשה. סוגריים, אני לא לוקח את המקום של דביר, דיברת על מומי לוי, בספיריט, בסוס פרה, במקור באנגלית, יש קול מחוספס צרוד של הזמר, שאני לא זוכר את השם שלו. בריאן אדמס. בריאן אדמס, ובגרסה העברית לקחתם מישהו, מומי לוי כמו שאתה אומר, לא קול כזה של מישהו, זה החלטה שלכם, או שדיברת, התייעסתם עם דיסני, מי מחליט על זה? עם דרימוורקס. אני מניח שקודם כל כל המחוספס הזה, שאם זכור לי טוב, היחיד שהשתמש בו בתקופה מסוימת היה גידי גוב, נכון? זה מתאים לגידי. כן, אז אני מניח, קודם כל, תמיד שפרירה שלחה יותר מטסט אחד לחוץ לארץ. דרך אגב, אני לא חושב שאנחנו ניסינו להעתיק, זאת אומרת, אם הדמות התאימה לנו מבחינה למוזיקה, אני כרגע לא זוכר, יש לי קצת, לגבי סוספרה, יש לי כרגע איזה בלקאוט לגבי כל העניין, יש לך משהו מסוספרה, אז אני אוכל... גיא, אתה רוצה לשתף משהו, אתה יכול, אם אתה... אפשר בשנייה להביא מיוטיוב, זה לא בעיה. לא, אבל אני רוצה לענות לדביר משהו, אני רוצה לענות לדביר משהו לגבי הטעויות. דביר, אני מדבר איתכם על תקופה בלי מחשבים. מה זאת אומרת בלי מחשבים? זאת אומרת שהזמר, בניגוד להיום, שאני יכול לקחת היום את שר הביטחון בני גנץ ולהקליט אותו, והוא ילך הביתה אחרי 10 דקות, והוא ישיר מזויף, והטכנאי הקלטות בעוד שעה ייתן לי את בני גנץ שר יוצא מן הכלל את השיר שצריך, הוא יכוון אותו, הוא יישר אותו. הלא ראינו כבר איזה תשדיר בזמנו,
ביבי שר, אתם זוכרים, היה משהו, היום זמרים, מה שנקרא, עבודתם, גם של הטובים ביניהם, היא עשירית ממה שהיה צריך. אם זמר, הערצתי הגדולה נתונה, אתם יודעים למי? לפרנק סינטרה, לזמרים של שנות ה-20, שהיו עומדים עם מאחורה 80 נגנים של תזמורת, והיה מיקרופון אחד, ששמו אותו בנקודה מאוד מסוימת באולפן, והתזמורת נגנה, והזמר שר, ואני שומע הקלטות משנות ה-20, ה-30, ואני לא מאמין שאני שומע כל כלי, ואני שומע את הזמר, והוא נקי, והתזמורת נהדרת. זו הרצתי למה שנקרא אנשים מאוד מאוד מוכשרים, כולל טכנאי הקלטות שהקליט בכלל לא על סרט הקלטה, אלא על מין קבל כזה. זה, אני לא תופס את זה. היום, בוא נלך רגע להיום, היום אני יכול להקליט את התקליט על האייפון שלי, ואני אמצא תוכנה שתסדר את זה, ובעוד שעתיים, שלוש, זה יהיה ביוטיוב. אבל בתקופה של דיסני, שאני הקלטתי את זה, הזמרים היו באים, ומה שאתם שומעים, ככה הם שרו. אז נכון שזה כבר לא תקופת פרנק סינטרה, אלא יכולתי להקליט מילה, או לתקן שורה, או לתקן, לעשות כמה גרסאות, אבל העבודה הייתה מאוד מאוד מדויקת. זאת אומרת, אין פה שום תיקון של זיופים. כן? עכשיו, כמובן שיש זיופים, כל אחד מזייף ברגע מסוים, הוא לא שומע טוב, ויש הוראות שנותנים לזמר. דרך אגב, ספציפי. בגלל זה קשה, בבקשה? משהו ספציפי שאתה זוכר? משהו ספציפי שאתה זוכר? משעשע שהיה? אתה רוצה שאני אתן לך משהו משעשע שלא שייך לזה? אני אספר לך. טוב, כן. משהו משעשע שתבין שאולי אפשר לזה. אני בזמנו הייתי עושה הרבה מאוד תשדירי פרסומת. ותשדירי הפרסומת, שוב, אנחנו חיים בעולם ללא מחשבים. כלומר, הייתי פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, היו מגיעים לי 12 נגנים לאולפן, והייתי כותב תשדיר פרסומת, אני יודע, קוקה קולה, טה-טה-טה-טה-טה, והיה מילים, והייתי עם זמרים מקליט את זה. עכשיו, חלק מהתשדירים היו מתקבלים, וחלק מהתשדירים לא היו מתקבלים. עכשיו, בגלל שעלות ההפקה הייתה מאוד מאוד גדולה, התזמורת הייתה עולה המון המון כסף, 12 נגנים, אז תמיד הייתי מנסה, שבוע אחרי זה או שבועיים אחרי זה, מנגינה שכתבתי למישהו, לנסות למכור אותה למישהו אחר. אז עשיתי סקיצה לקינלי, היה משקה של קוקה קולה שקראו לו קינלי, אני לא יודע אם אתם מספרים, קינלי סודה, קינלי סודה יש היום. קינלי, יש היום? אוקיי, קראו לזה קינלי. בקיצור, התשדיר היה קינלי פחית, דה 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 דה, ובסוף יש שאגה, קינלי, כזה מקלה ענקית ששואקת קינלי, ושבועיים אחרי זה, זה לא התקבל, לקחו תשדיר של קינלי, אבל מנגינה אחרת, ושבועיים אחרי זה, אני כותב תשדיר לבנק המזרחי, ואני, מגיע לי הנהלת הבנק לאולפן, כדי לשמוע איך אני מקליט את התשדיר, ואני מבקש מהטכנאי, דודי רוזנטל, זה דודינקה מהשיר של אריק איינשטיין, אתם יודעים שאומר, דודינקה, ביאסת אותי, יש איזה שיר כזה, אז דודי היה הטכנאי, ואני אמרתי לו, דודי, תעשה לי טובה, תמחק את כל ערוצי השירה שהקלטתי לפני שבועיים של קינלי. אז הוא מחק את כל ערוצי השירה, והקלטתי את בנק המזרחי, במקום קינלי, בנק המזרחי, ואז יושבים הנהלת בנק המזרחי, יושבת אצלי באולפן, ושרים, בנק המזרחי, טה-טה-טה-טה-טה-טה, קינלי! כי הוא שכח למחוק את המקלה שהייתה בסוף התשדיר. אז כאלה סיטואציות, יש לי הרבה סיפורים כאלה בתוך העניין. זה פדיחה לא נורמלית. אני חושב שמי שבא מבחוץ לא מאמין למה שהוא שומע. זאת אומרת, בוא נאמר, זה עובר בהתעלמות מוחלטת, אבל זה, כאלה דברים קורים גם כשאתה מקליט באולפן. אבל פדיחה מדיסני או משהו כזה אין לך. שאתה זוכר.
לא שזכור לי כרגע פדיחה מדיסני, לא. יש איזה שיר שאתה שומע היום, או ששמעת אחר כך ואמרת, וואו, פה פיקששתי, או פה יכולתי לעשות את, או למה לא חשבתי לזמר ההוא, או למה לא הבאתי את ה... יש משהו כזה? לא, מכיוון שברגע מסוים, אחרי שאתה מקליט, אתה מתרגל ל... זו עבודה מאוד מאוד מדויקת, וברגע שאתה מקבל את הביצוע, אז אתה חושב שזה זה הביצוע הנכון. אנחנו, בוא נדבר על מישהו כמו יוסי בנאי, כן? יוסי בנאי, שהוא שר ברסנס, יוסי, הווה נודה, הוא לא הבן אדם שהכי דייק, נכון? מבחינה מוזיקלית, יש לו הרבה מאוד מקומות שבו הוא לא מדייק בצליל, מה שנקרא, אם אתה תיקח ותבדוק את זה. אבל אף אחד לא מבצע שירי ברסנס בעברית טוב כמו יוסי בנאי, וזה בכלל לא חשוב אם תביאו לי עכשיו זמר שהוא שר מדויק, כי אנחנו, בשבילנו, שירי יוסי בנאי וברסנס, השירים הצרפתיים המתורגמים, או עם הטקסטים בעברית, זה מכלול אחד. נעמי שמר לא הייתה זמרת גדולה, אבל בשירים שהיא שרה, השירים שלה, היא פשוט נהדרת, נכון? אז זו התשובה שלי למה שאתה אומר, האם אני מדמיין מישהו אחר. אני כמובן מאוד מתלהב לשמוע חבר'ה אחרים שפתאום שרים את השירים האלה ונותנים לזה איזשהו איזשהו תפנית, איזושהי תפנית חדשה, אבל המקור יש לו איזשהו זהות, בגלל זה גם אנשים רוצים לשיר בסרטים האלה. אפשר שאלה בקטנה האחרונה, כשהשחקן, כשמקליטים שיר, אז עומדים מול האנימציה, כמו כשמקליטים דיבור, או שזה רק השירה? מי שהזמר שר, ושפרירה מול המסך, ואז היא יכולה להגיד לי, צריך לתת לו להקדים הברה, כי זה לא נופל נכון עם השפתיים. עכשיו, יש אנשים, יש מיומנים, יש כמה חבר'ה שכבר עשו הרבה דיבובים, שכבר ידעו, כמובן הזמר אחרי שהוא שר את השירה, הוא בא לאולפן ורואה את עצמו, והוא לבד כבר מבין שהוא צריך להקדים, כי השפתיים של בציור פותחות את הפה קצת יותר מוקדם. זו שאלה מצוינת, כי זאת באמת חלק מהבעיה. לפעמים יוצא טייק יוצא מן הכלל של שירה, ואתה אומר, אוקיי, חבל, אבל צריך לעשות את זה שוב, כי במקום הספציפי הזה העברה לא נופלת יחד עם הציור. אז למה הוא לא רואה, למה הוא לא רואה את זה גם? למה הוא מקליט בלי לראות? כי הוא עסוק בלהסתכל על המילים, יש לו דף עם מילים. אז היכולת פיזור, אם מישהו יודע היטב את הטקסט, הוא יכול לעשות את זה, אבל לטעמי זה די מבלבל אפילו. כמה זמן מראש הוא מקבל את ה... היו כל מיני זומים, היו חלק אמור ככה, חלק אמור ככה, אתה יכול לתת לנו תשובה? לדעתי בסביבות 10 ימים, שבועיים קודם, בגדול, אבל... כלומר, הוא מקבל את הטקסט ואת השיר, אז הוא יכול לשמוע את השיר המקורי, נכון, ואת הקצב, נכון, והוא יכול נכון. להתכונן? כי חלק סיפרו שפשוט הם באו וזרקו אותם, הנה... לא, ממש לא, לא. חוסר אחריות, זה חוסר אחריות לבוא, אני בחיים לא לימדתי מישהו באולפן שיר, אני חושב שזה חלטורה, זה לא, ממש לא. אנשים היו מקבלים קסטה וגם היו באים אליי הביתה, וככל שהכוכב היה יותר גדול עוד היה בא אליי, אני זוכר יהודית רביץ ואופרה חזה, הרבה מאוד עבודה בבית. דביר, תודה. אני רוצה עכשיו, הכנו לך איזה, גל הכין לך איזשהו קולאז' של אוסף של דברים שאתה חתום עליהם בתחום הסרטים, יש לנו גם משהו שקשור ללחן, חכה, אז נראה את זה, ונמשיך עם שאלות מהקהל, אז הנה זה בא. דווקא טוב, כלום לא חסר,
להיות עם בני האדם, רוצה לראות איך רוקדים בשניים, ארנבים רק ילבשו מקטורן, בעולם משלי. חלום הוא משאלת קסם שרוקן הלב. שני הצעירים קצת מסוגרים, היפה והחיה. יש רק אושר ושמחה וסיכוי להצלחה, הייסורים חולפים. עולם חדש מכאן לשנינו יתגלה. אבירו משאלה, איש היא תתגשם כולה. זה גלגל אתם שני חברים שנעים להם ביחד. האם שרת פעם עם קולות היער, או צבעת בצבעים של הרוחות? זה אתה, נפגשנו אי פעם בחלום. אני חבר שלך, אני חבר שלך. כמו אש כן, אינום היא בוערת אגופי. מי זו נשקפת לי, מביטה פי מולי? אני בדרכי עד אשר אגיע. כולנו נשיר, הוא לא לבד, כוחת עולה. הוא אהוב על הקהל, כוחת עולה. שמע רוני, קודם כל וואו, וואו תודה, תודה, זה פשוט... גיא, תודה, וואו, פשוט מדהים, מדהים, מדהים. תודה רבה לך. תודה. תקשיב, לראות את זה ואתה אומר, זה כמובן שזה לא הכל, כן? זו רק טעימה וגם היו לנו דיונים מה להכניס ומה לא, או מה האורך שיש של כל אחד. הרקולס הכנסנו הכי הרבה, אתה בטח תגיד לנו למה עוד שנייה. זה פשוט כיף לראות שבן אדם אחד נגע, חוץ משפריר, אני חושב שאין עוד מישהו, אתה מקום שני אחרי שפריר, אני חושב, שנגע בכל כך הרבה סרטים קלאסיים. נכון. משותף לאותו אדם, זה פשוט מניע. אז אני רק רוצה לומר משהו אחד. זה היה בשבילי בית ספר, אני אחרי ש... אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני הלחנתי המון מחזות זמר, ביניהם אליסה, אז עבדתי עם מנחם גולן, זכרו לברכה, כתבתי את אליסה ואת היפה והחיה ואת מה עוד היה שם, סינדרלה, הרבה מאוד מחזות זמר מקוריים ישראלים, ואני פשוט, העבודה עם דיסני בשבילי הייתה בית ספר יוצא מן הכלל לכתיבה, לאפיון דמויות. יש לי, אני יכול לדבר איתכם שעות על הדרך שבה הם מתייחסים, הם מאפיינים דמויות. דיסני זה מלאכת מחשבת, זה
מעבר לכישרון, יש פה תיאום מאוד מאוד מדויק, גם ניסיון מצד אחד לסטריאוטיפים, מצד שני, חס וחלילה, לא לפגוע, לא במקרה הם עושים הרבה פעמים כוכב שהוא שחור, כדי לשמור על האיזונים, מאוד מאוד חשוב להם, אני חייב לספר על מישהו שהיה, הייתה עליו שמועה, שהוא היה עליו איזה חשדות בתחום של הטרדה מינית, ולדעתי ביום שזה פורסם בארץ, כמה שעות אחרי זה, דיסני אמרו שהם לא מוכנים שהבן אדם הזה ישתתף יותר בהקלטות. אז תחשבו רגע, אנחנו מדברים על חברה שמאוד מאוד עסוקה במשפחתיות, בשוויון, מאוד מאוד חשוב לה ניקיון, לא היה פשוט לעבוד עם חברת דיסני, אז... אגב, איך הגעת לדיסני? זאת אומרת, שפרירה הביאה אותך? שפרירה, זה שפרירה. איך היא הכירה אותך? שפרירה הכירה אותי מכיוון ששפרירה עבדה על תרגום של סדרות לטלוויזיה הלימודית. חינוכית, כן. אז קראו לזה לימודית, אז זה טרם חינוכית, והיא עבדה, וזה היה באולפני קולינור, ואני באולפני קולינור הקלטתי את ההקלטות לניקוי ראש. וגם לעוד תוכניות, עשיתי הרבה מאוד תוכניות טלוויזיה בתקופת ניקוי ראש, עשיתי רק סדרות לילדים, החתול שמיל, ומה עוד היה? בבקשה? דובי דוברמן, כן, כל זה, אז אני הייתי יום יום באולפן, אני מדבר איתכם על שנים שאני חושב שאני גרתי באולפן, אני הלכתי הביתה לישון שעתיים, וכל שנות, אמצע שנות ה-70 והלאה, אז פגשתי אותה, וברגע שהיא קיבלה את דיסני, זה היה פרץ של עבודה, והיא משוגעת, פרפקציוניסטית משוגעת, וזה גם אני חולה דייקנות, ושתי המחלות המשותפות השלימו אחת את השנייה. אגב, מכל הקולאז' הזה שראית, אז נזכרת באיזשהו סיפור מכל הסתימה מהסרטים? או שעוד לא? זה בסדר אם לא. משהו שהוא... חורג משהו, איזה פדיחה או משהו, לא נזכרתי. לא היה, טוב. לא, אבל אני חייב עוד דבר אחד להדגיש. המושג של השפה העברית, אני בא מדור שבשבילי השפה העברית היא, הקדושה שלה מבחינת הצליל והדייקנות, היא כמו זיוף מוזיקלי או דייקנות מוזיקלית. והרבה מאוד האשימו את שפרירה שהעברית שלה היא גבוהה. היא לא תמצאו אצלה שום שימוש במילה זולה לאורך כל התרגומים שלה. וזה מאוד מאוד התאים לי, ומכיוון שהיא מוזיקלית מאוד, אז המילים יכולות היו להביע גם את מה שהתכוונו, וגם את מה שהצליל דרש, ולכן העבודה הייתה נורא כיף. טוב, כן, איתמר. יש שאלות? כן, איתמר, בבקשה. ערב טוב, רוני. ערב טוב. אז אני רוצה להגיד שאני מסכים לגמרי עם כל מילה שאתה אמרת. אני רציתי לשאול אותך, מתוך חוויה שלך האישית, שאתה קיבלת את השירים הבינלאומיים של דיסני, האם אתה התרגשת לעבוד על שיר מסוים אחד, שהכותב או המלחין שלו היה לדוגמה מישהו שאתה רצת לדוגמה, ניקח דוגמה, את השירים של מלך הריות, שזה היה סרט בכורה בינלאומי, התאריך היה מוקרן באותה תאריך בכל הארצות, אז לדוגמה שאתה קיבלת את השירים של אלטון ג'ון, אתה אמרת, רגע, אני בעצם אחד, אמרת עצמך, רגע, אני אחד מהאנשים הראשונים בארץ ישראל, אולי אפילו בעולם, שאני נכנס לשירים האלה, או שדוגמה או כותב או יוצר אחר שאתה הרצת, האם היה משהו כזה, הרגשה אישית, וואלה, אני ממש מתחבר. אני מודה לך קודם כל שציינת את מלך האריות, מכיוון שבשלב של מלך האריות, דיסני, זו הייתה יציאה מאוד גדולה ללכת לאלטון ג'ון. ועובדה היא שבניגוד לסרטים אחרים, השיר הנושא הוא קיבל איזשהו פוקוס הרבה מעבר
שירי דיסני אחרים, אני סתם אומר כרגע מהרגשה שהשיר שלו, של אלטון ג'ון, לדעתי, אם אתם מוציאים את זה מתוך סרט, לדעתי הוא על ההיט הכי גדול שהיה ל... גם הרצון ללכת בטוי סטורי, ללכת על שירים של ניומן, זה רצון ללכת למישהו שהוא יוצר מחוץ לקופסה של דיסני ולעשות אותו שונה. אבל אלטון ג'ון באמת זו נקודת ציון מאוד מאוד גדולה במלך האריות, ומכיוון שאני גדלתי על אלטון ג'ון, ובשבילי אלטון ג'ון הוא היה דוגמה ליוצר מדהים כל הזמן, אז היה ריגוש גדול מאוד. אולי דבר מאוד מאוד מעניין, כשעבדתי על אלטון ג'ון, אני גרתי בלונדון. אני בין השנים 91 ל-95, גרתי בלונדון, כי היה לי חלום לנצח על הסימפונית של לונדון, חלום שהגשמתי אותו בכמה הפקות, אז ככה שאני בעצם באתי, הייתי פעם בחודש עולה על מטוס ביום מוצאי שבת, ומגיע לארץ לעשות סרט. כל חודש היה סרט עם שפרירה. זאת אומרת שאני, היה בי איזה משהו אנגלי באישיות, תוך כדי עבודה על אלטון ג'ון. עכשיו שאתה מזכיר את זה, אז אני אומר, אולי מאוד קל היה לי להתחבר לאנגליות של העניין הזה, אבל אתה צודק, זה היה ריגוש, מלך האריות הוא בהחלט נקודת ציון לאיזה משהו שונה בתוך המערכת של דיסני. אתה ידעת שזה יהיה להיקר, רחת את זה? מי שקטע את השרת את זה, אלטון ג'ון, ואתה זוכר אולי שאתה עשת את הראש, מה פתאום כאילו, איך אלטון ג'ון פתאום נכנס, זה כאילו זה... אם תחשבו טוב, אלטון ג'ון, בעיקר עם מי שראה את הסרט עליו, הוא דמות מאוד תיאטרלית, הוא דמות מאוד צבעונית, הוא גם בהחצנה שלו, בלבוש שלו, בכל ההגשה, ההתמודדות שלו, הטקסטים שהוא כתב, שכתבו לו, כשהוא עם השותף שלו, שכחתי את שמו, הטקסטים מלאי משמעות במילים, אין שם שטויות, והיכולת שלו הוא מאוד אינטליגנטי, הוא מאוד מוזיקלי, הוא... אני בהחלט יכולתי להבין מאוד למה החליטו ללכת במלך האריות על אלטון ג'ון. מה שכן, הוא עשה שם יציאה מאוד גדולה בכל הנושא של הקצב, של המקצבים האלה שמאוד התאימו למחזמר. אני ראיתי את זה אחר כך על במה גם כן. אין ספק שזה מאסטרפיס הסרט הזה. שון, בבקשה. היי, ערב טוב, רוני. ערב טוב. בהמשך לשאלה על אלטון ג'ון, לפני כן היה לך גם את באוליבר אנד קומפני את בילי ג'ואל, שזה גם, ויותר מאוחר גם את פיל קולינס בטרזן. נכון. באחד הזומים הישנים שלנו, מוטי דיכנס סיפר שהוא בהתחלה לא ידע שזה בילי ג'ואל באוליבר, אבל אם הוא היה יודע הוא היה משתגע מזה. אז רציתי רק לשאול, האם הייתה אותה התרגשות גם שאתה עובד מול יצירות של של אותם אומנים כמו אלטון ג'ון? האמת היא שאלטון ג'ון היה בזה משהו מיוחד. עכשיו שאתה אומר, מזכיר לי את בילי ג'ואל, שאני באמת חושב שהוא באמת, אנחנו מדברים על אנשים שהם הכתיבה שלהם וההתמודדות שלהם עם טקסטים היא כל כך מתוחכמת וכל כך טובה, שזה זורם. אני מבין גם למה פנו. אני לא זוכר שבנושא של בילי ג'ואל היה כזה פוקוס, אני גם לא זוכר שדיסני עשו כזה פוקוס על בילי ג'ואל כמו שעשו על אלטון ג'ון. כנראה שאלטון ג'ון באמת נתן להם איזשהו, איזה בוסטר לדחיפה של משהו, איזו יציאה. של תקופה חדשה כזאת, כן, זה כן, היה בתקופת כן, הרנסנס כן, של דיסני, ופיל כן. קולינס היה בטח סוג של המשך לאלטון ג'ון. נכון, לדקן, כן, בהחלט. עוד שאלה קטנה, האם יש לך ביקורת על דיסני איך שהם היום? כי אני אספר משהו, לפני שש שנים בתוכנית של הכוכב הבא, אחת הזמרות של דיסני באה לאודישן שמה, ונעקצה חזק מאוד על ידי השופטים. ואמרו לה שזמרת אולפנים זה לא זמרת במה.
זה וזה הביקורת שלי. אני רוצה לומר משהו, ואני, קודם כל, אני מלא התפעלות, אני לא מהיום בקשר עם ירעם, ואני חושב שאני מלא התפעלות שיש קבוצה שאוהבת את סרטי דיסני ואת המוזיקה, מכיוון שאני חושב שזו מוזיקה שאיננה מושמעת באף מקום בתקשורת. אין לנו בכלל, אני כל הזמן שומע אנשים טוענים שמקפחים את הזמר המזרחי ומקפחים את ההוא ומקפחים את זה, אין כיפוח למוזיקה של מיוזיקלס ולמוזיקה של דיסני, מכיוון שאין אין, אין דבר כזה. אף אחד לא יודע במדינת ישראל שיש מעגלים, את החומרים מעגלים. האלה. אתה לא יכול לקפח משהו שאתה לא יודע, אם תגיד לי שיש כיפוח של דובים או שואלים בנגב, אין כיפוח, מכיוון שאין שואלים, אולי שואלים יש, אבל דובים אין. אז אין את הז'אנר הזה, ולכן אני אספר על עצמי, אני בשנת 90, אחרי שהייתי עם עופרה חזה, עד אז כתבתי הרבה מאוד להיטים, כתבתי הרבה מאוד, ואז החלטתי שדי, מציתי את עצמי בתחום של ה... אני צריך לתת לצעירים שמדברים את השפה של הפופ, ללכת ולהתייצב ולעמוד עם השירים שלהם. בוא נאמר, היום סטטיק ובנאל אמרתי, או כל מה שקורה היום בתקשורת, זה לא השירים שאני כותב כבר משנת 90. בשנת 90 החלטתי שמה שמעניין אותי זה כתיבה ל... לתיאטרון, למחזות זמר, והתייצבתי בתוך הנושא הזה, והדיסני מאוד התאים לי לתוך העניין. אבל אני כתבתי עשרות יצירות בתחום של מחזמר, אף אחד לא שמע את זה, לא משמיעים את זה ברדיו, וקטונתי, אבל גם את דיסני לא משמיעים ברדיו. ואני חוזר עכשיו למה שאתה אמרת לגבי הכוכב הבא. אני מכיר כמה זמרות מדהימות, שהגיעו לכוכב הבא ונשרו, הן בחורות שהיו אצלי עוברות עם ציון 10. עם ציון 10 הן היו מתקבלות אצלי לתפקיד ראשי במחזמר, הן לא התקבלו, לא עברו את השלב אבל גם הבוחנים, סליחה, ואני לא הולך לפגוע בהם, אבל גם הבוחנים לא היו עוברים אצלי בחינה לשיר בסרט של דיסני. רוב הבוחנים, כן? עכשיו, הם אומנים נהדרים וממלאים קיסריה, ואני ממלא פה איתכם בזום אולי כמה אנשים שהם אוהבים את החומר הזה, אבל זה לא אומר שזה לא חומר יש לו זכות קיום, ואולי היה צריך לעשות ערוץ אחד של רדיו, שהוא לאנשים שאוהבים את המוזיקה הזאת. לדעתי זה הקלאסיקה של היום. זה לא נופל, השירים האלה של אלטון ג'ון, או כל השירים האלה ששמענו, לא נופלים ברמתם מלידרים של שוברט, שנכתבו לפני עשרות שנים. זה לא פחות. זה ברמה גבוהה מאוד. דיברנו על שירים, אז אני רוצה רגע לתת טעימה משירים שגם הלחנת, לא רק... נהדר, יופי, תפתיעו אותי. גם על זה חתום גיא, בבקשה. בשכונה שלי נולד דובי כלב מיוחד, כלב פלא על ארבע, דוקטור לחוקי תנועה. אנחנו ואתם תופסים ראש, אנחנו ואתם תופסים ראש, אנחנו ואתם תופסים ראש. אז בוא ותראה, בואי ותראי מה שקורה לסמי הסנאי. שני שותתה קם איתי איתי תותה כי
תודה על כל המקסימים שעשית, אין מה לומר. תודה, אני ראיתי שם מישהו, היא כתבה שאלטון ג'ון, ששוברט עדיין ברמה אחרת מאלטון ג'ון. אני מוכן לקבל מה שנקרא הגדולי המוזיקה שנשפטו לאורך תקופות רבות, הם גדולי המוזיקה, ואני יכול להיות שבעוד 100-200 שנה יחשבו אחרת, אבל אני רק חושב שהקלאסיקאים של כשכותבים פול מקארטני השיר יסטרדי, הוא כבר בשבילי, הוא ברמה של יצירה קלאסית, מה שנקרא לנצח. אז אבל על טעם והריח אי אפשר להתווכח, והשירים של דיסני הם נפלאים בעיניי. ניצן, אני עוד אשאר אותך על הרקולס, כן, על הסרט שאתה כל כך רואה, עוד נגיע אליו. ניצן, בבקשה. קודם רוני מעריך אותך, אתה בן זם מוכשר בטירוף. יש לי גם את הדיסק האהוב עליי שאני שומע אם אתה רואה אותו. תודה, תודה. איזולירבן. כן, יש לי שאלה לגבי סרט שלא של דיסני. השיר רנדבו בתל אביב. רנדבו בתל אביב, כן. כאילו, איך קודם דבר כזה גיוני? אתה הולך רחוב רחוב ומלחין שירים? יורם תיאר לב הוא הגאון. והוא כתב את השיר בהשראת שיר של לדני קיי, היה שיר של... בגלל ציפי שביט שרה אותו? בבקשה? בגלל ציפי שביט שרה את השיר, כי היא גם עבדה בזמן עם דני קיי? היא לא עבדה עם דני קיי, אבל ציפי שביט שרה את רנדבו בתל אביב, כי בשנת 74 רשות השידור החליטו שאין להם כסף לפסטיבל זמר, ואז אמרגן בשם פשנל, יחד עם שלמה צח, הרימו פסטיבל זמר בהיכל הספורט. ובאותו פסטיבל שלחתי את השיר רנדבו בתל אביב, באותה תקופה עבדתי עם ציפי שביט הרבה, והיא הייתה היחידה שיכולה הייתה לבצע את השיר הזה. כן. אז זהו. אתה יודע לי אינפורמציה. מה? כן. איילה, את פה? איילה? כן, אני פה. בבקשה. לא, פשוט יש פרח, אז לא ידעתי אם את... כן. טוב. השנה הזאת שהייתה, היו מלא... אני רוצה לשאול את השאלה הזאת, אבל זה קצת קשה לשאול אותה. דיברנו שהם דיסני, הקונספט שלהם זה משפחה ואסתטיקה וניקיון ולמנוע אפליות. נכון. והעניין הוא שכיום יש הרבה אנשים שגדלו על דיסני בעבר, ואומרים שבעבר דיסני היה להם הרבה הרבה אפליה לעומת היום שהם עכשיו מתמקדים בכל מיני תרבויות חדשות, כמו שראינו באנקנטו וכמו שראינו בקוקו, שהם של דיסני, שיתופי פעולה של דיסני ופיקסר ביחד, וגם של דיסני, שהם מראים כל מיני תרבויות וכל מיני עמים, ומה שהם לא עשו את זה בעבר. נכון. אני אמרתי, קודם כל, זה תהליך, כן? העולם עובר תהליך, זאת אומרת, לחשוב שלפני, אני לא התחלתי את דיסני, אני גדלתי לתוך דיסני והתחלתי לעבוד איתם, וכשהתחלתי לעבוד איתם, הסרטים שעשינו גרסאות בעברית, הרבה מהם הם סרטים שעוד טרם ילדותי בכלל. אני לא עתיק כל כך כמו הסרט פנטזיה, או כמו סרטים סינדרלה וכמו אלה שנעשו לפני הולדתי, אבל מה שנקרא, הצטרפו לרפרטואר הישראלי בשלב מאוד מסוים. אז נכון, את צודקת ב-100% שהאפליה הייתה גדולה מאוד בשנות ה-40, 50, ולאט לאט התחילה לחלחל
ההשתדלות להיות פוליטיקלי קורקט. אני רק רוצה לספר לכם שזה בכלל לא היה אצל דיסני. אני זוכר שאני הייתי באנגליה, ופתאום חברת בנטון הוציאה פרסומת עם ילדים שחורים, סינים, יפנים. זה היה פורץ דרך באותה תקופה. כי עד אז בפרסומות שמו כל מיני דמויות שנראות מהוליווד, ואני רוצה להביא לכם דוגמה אחרת. ביפן, כל הפרסומות ביפן בשנים עד שנות ה-80 לדעתי, או אולי 70, ביפן שכולם מלחסני עיניים, היו כל מיני דוגמניות ודוגמנים לבנים מאמריקה, עד שיום אחד קם איזה מפרסם ואמר, הלא אנחנו מפרסמים לקהל יפני, והתחילו לפרסם עם יפנים. אז אותו דבר קורה, ונכון, יש כל הזמן שיפור, פוקהונטס זה פריצת דרך מבחינת דמות, ולאט לאט הם התחילו להביא תרבויות ומלך האריות, ואני ראיתי אפילו השבוע איזה סדרה אנגלית, שהם כבר, בכלל לא קשור לדיסני, אבל הם כבר הביאו את זה לרמת גיחוך, כי רואים שם כל מיני כוכבים שחורים וסינים וכל מיני כאלה, שאתה מבין שזה בכלל לא הגיוני שבאותה תקופה היה להם, הייתה להם זכות להיות בתוך החברה. אבל אנחנו באמת בשיפור, וטוב שכך, ואני מקווה שזה ימשיך ככה. ביי, אלה. אני רוצה לשאול אותך על הסרט האהוב עליך, איזה סרט... אני חושב שהסרט עם הפיות, נו, מה שאמרת קודם... הרקולס. הרקולס זו דוגמה לתקלה שתוקנה. הרקולס קיבלנו מחוץ לארץ, ולא קיבלתי תווים של מקלה. הסרט מאוד מאוד מסובך מבחינה קולית, ולקחתי את דינה גולן זכר לברכה ואת שרונה נסטוביץ' שתחיה, ועוד הייתה שם, נו איך קוראים, שכחתי כרגע, תכף אני אזכר, והם היו, מה? סיני, נכון, ואתי קארי, ואורלי צרי, נכון, אבל הרביעייה הייתה באמת זאת, ועבדתי איתם, ועשיתי להם עיבודים קוליים שהתאימו להן, וזה יצא באוזניי מאסטרפיס. אז אפשר להשמיע משהו? איזה יכולת קולית הייתה לרביעייה הזאת? אבל בינתיים תספר לנו, איזה קטע אתה רוצה, כששומעים אותם, בעצם יש לי רק קטע אחד, אז אני לא יכול לא יאמן, הרקוד מתאמן, אם כי בסקרים ראשון הוא כלוחם הוגן. מקצוען, מבריק הוא בכל זמן, גם אל מול מפלצת הוא תמיד יהיה מוכן. הוא היה אפס, בלי כל שטיב אור, היום הוא כבר נכס, התגלה גיבור. ילד רגיל שלא התמלא, מאפס נהיה הוא גיבור כעת, מאפס גדול לגיבור שולט. באמת, איך, מאיפה הסקת את הקולות האלה? זה, כי זה כזה, בגרסה האנגלית זה, נכון, זה ברות נשמה כושיות כאלה, נכון? נכון, נכון. כל זה כושים העבריים, חלק? לא. זה הן, זמרות לבנות. לבנות. כן, כן. אז עשית שילוב של אוסף ממש נשים של... הייתה עבודה מאוד קשה, כי באמריקה המקלות האלה גם יודעות לקרוא תווים. זאת אומרת, כשהתחלתי לספר על העבודות של המקלות פה, העבודה עם ווקל למשל, הייתה קלה, כי הם קיבלו ליד תווים, והם מוזיקאים שיודעים לקרוא, והעבודה הייתה כמו ניצוח על תזמורת. במקרה הזה, פה הייתה עבודה מאוד מאוד קשה בשביל להשיג את התוצאה, ואני מאוד אוהב את הסרט הזה בגלל התוצאה. יש פסקול מאוד מאוד יפה, שכמובן לא מושמע באף מקום, אבל אתם ודאי... זה פסקול אחד הטובים, אני נהנה נכון. פשוט לשמוע את השירים האלה. נכון, שירים נהדרים, נכון, כן, יציאה, כן.
רפאל, אתה יכול להוסיף את מי שדיברנו שתוסיף רגע, נראה אם הוא כאן. בבקשה, תן לי שנייה אחת. תוסיף אותו לצד רוני. רק רגע. אבל שתפתח מצלמה רק אם הוא פה. אני לא יודע אם הוא כאן, הוא לא ענה לי. הוא לא ענה לך? אז רגע, תוסיף אותו ואז נראה אם הוא ישים לב שהוא שם. תוסיף אותו לצד רוני, אתה מצליח? שנייה אחת, שנייה אחת. זה אדפין, לא? R-A-F-E, כן. לא, אני רואה אותו, מה לעשות, אדפין? תעשה פ... כן, אני עשיתי כבר. עשית, אז למה אני רואה את רוני לבד בלעדיו? רגע, רוני, סליחה. אתה מצליח? הנה, הכל בסדר. אבל איפה? אני לא רואה אותו. אני רואה רק את רוני. אמרתי לך, שעדיין לא ענה. לא, תוסיף אותו, ומקסימום אם הוא לא כאן, אז... הוא פה, אתה לא רואה ששניהם כאן? לא, אני רואה רק את רוני. אוקיי, אני רואה את שניהם. מה אחרים רואים? רואים רק את רוני או רואים שניים? גיא, מה אתה רואה? כרגע רק רוני. רק רוני, כפרות, אנחנו רואים רק את רוני, בסדר. אז גיא, אתה יכול להוסיף אותו? תגיד לי מי, אני לא יודע. אז לא, אני לא רוצה להרוס לרוני את ההפתעה. תכתוב לי. אני כותב לך. אז רגע, טוב, בינתיים... תחפש ב-R. תחפש ב-R-A. אז רוני, בינתיים, תספר לנו שנייה עד שאותו אחד יעלה, כמה זמן ממוצע הייתה הקלטה של... הרי בסרט יש בערך 5 שירים, משהו כזה? כמה זמן עבודה זה על החמישה השירים האלה? 5 השירים האלה? היה יום עבודה של עם הסולנים. שפרירה, יש לה תכונה... שהיא באה לאולפן והיא הולכת בערב, בלילה הביתה. היא לא יוצאת לשתות, לאכול, הכל נעשה בתוך האולפן. אין שנייה אחת של בזבוז, זמר מתחיל לשיר, יש לו נניח שעתיים לשיר שיר, מסתיימות ההקלטות של הזמר הזה, מגיע זמר אחר, ואחר כך, אז זאת אומרת, בוא נאמר, ביום עבודה הספקנו המון, ובדרך כלל הזמרים חולקו על נניח יומיים, והמקלה הייתה בה, שמיניית ווקל הייתה בה ליום עבודה, וזה יום עבודה מאוד קשה, כן? זה, אני מדבר איתכם על עבודה של שירה, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ובגדול, אני הייתי נוחת בארץ ביום ראשון בבוקר, וביום שישי הייתי טס חזרה לביתי, שאז גרתי בלונדון, אחרי שסיימתי לעבוד על סרט. אבל זה כבר היה אחרי שהכנתי את העבודה בהתכתבות ותוך שליחת הדברים לאומנים, טרם הגעתי לארץ. אז בעצם הייתי יכול לומר ששירה זה 5 ימים, אבל אל תשכחו ששפרירה הייתה צריכה גם להקליט את הדיאלוג, שברוב המקרים מי ששר הוא גם היה הדמות בסרט שדיבר, אז לזה היה לה שעות הקלטה שאני לא הייתי בהם, אלא רק היא הייתה מביימת אותם. אגב, הרקולס, המדבר של הרקולס הצעיר, עופר גילבון, שיש לו גם שיר אחד, אני בדרכי, הבן אדם נעלם, זה התפקיד היחיד שהוא עשה בדיבוב, אף אחד לא יודע מי הוא, ניסינו לאתר אותו. גם אני לא יודע. אף אחד, הבן אדם נעלם. גם יואל אקהרט, שהוא גסטון בשירה, נעלם. יש איזה 3-4 שפשוט הם נעלמו, איש לא יודע מי הם, מה הם, ולאן. זה סתם ככה, אולי אתה מכיר. יש גם חברי כנסת כאלה, לא? יש גם חברי כנסת שנעלמו אחרי זה. נכון. אגב, יש כל מיני שירים שלא כל כך סגורים מה המילים. למשל, בנסיך מצרים, שיש את המקהלה שרה בהתחלה, לא כל כך מבינים מה הם שרים. האם לך יש באיזשהו מקום בבית מילים של השירים? קודם כל, אם לא מבינים את המילים, אז מגיע לי ציון נמוך על השיר הספציפי. אבל זה לא רק אתה, כי יש שירים באנגלית שגם מאוד קשה להבין את המילים במקור באנגלית. עכשיו, באנגלית יש יחסית, יש מיליוני אנשים, אז תמיד יש מישהו שתרח שאתה יודע, יודעים מה המילים, אבל בעברית
אנחנו קצת, ולא כולם... אתה אחר כך, אחרי שנסיים, אתה תגיד לי מה, ואני אזהה לך, אני אזהה את המילה. או, נהדר, אז גיא, שים לב, יש כאן מישהו שאומר שיכול לזהות לנו מילים. איזה שיר, באיזה שיר? יש גם היפה והחיה, וגם בנסיך מצרים, נכון? מה עוד? יש עוד כמה קצת. יש קצת סרטים, כן. שפשוט אנחנו לא סגורים מה בדיוק המילים. היה לנו גם דיון בהרקולס על איזו שורה, מה הוא אומר שם, אבל בסוף פתרנו את זה כי יש את החוברת, נכון? בסוף דרך החוברת שמישהו אמר לי יש את הפסקול בעברית ויש שם חוברת, אפשר להסתכל בחוברת, עד שמה, בקיצור כל מיני כאלה, שתבין לאילו דיונים אנחנו מגיעים ב... אני מאוד שמח, אני טוב, לקראת הסוף, היית באיזשהו אירוע של דיסני בחול? לא. לא. לקחתי, לא, לקחתי את הילדים שלי בגיל הנכון, לקחתי אותם פעם אחת ליורו דיסני, ופעם אחת לקחתי אותם לדיסני כשהיה, הבן שלי היה בר מצווה, לקחתי אותו, לקחתי אותו ואת אחותו לאורלנדו, לדיסני, ומאוד נהניתי. שילמת כסף, אני מניח. בבקשה? שילמת כסף. ובזבזתי כסף, ומאוד אהבתי לראות שהם עושים שם קידום, הם פשוט מחיים כל הזמן את היצירות שלהם, ואני מאוד שמח לראות שזה ימשיך, לדעתי אלה יצירות שכל כמה שנים, דרך אגב הייתה מדיניות כזאת של דיסני, אני לא יודע מה קורה היום, בדיסני, אבל הייתה מדיניות כל 7 שנים לחדש כל סרט, להביא להקרנה מחודשת, כי בנו שכל 7 שנים יש להם בפוטנציאל קהל גילאים שמתאים להיחשף מחדש לסרטים הישנים שלהם. ראית את הגרסאות הלייב אקשן של הדברים הקלאסיים? לא. לא אתה מדבר איפה? לא אתה מדבר בדיסני? כן, על הדין היה להם... בוודאי, בוודאי ראיתי. כן, יש להם גרסאות מקוצרות עלו באורלנדו ודברים כאלה, וראיתי גם הצגות, את מלך האריות. לא, אני מדבר בקולנוע, הלייב אקשן בקולנוע, לא בבמות. לא, לא. באמת? אני מניח שאתה מקבל תמלוגים, לא? כי הרי זה בסופו של דבר... אני לא מקבל תמלוגים, לא, הם דאגו היטב. גם שפרירה לא מקבל את תמלוגים. שפרירה אני יודע, שאלתי אותה, אז גם אתה לא? לא, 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 הם שומרים לעצמם, בגלל שהם עושים הרבה גרסאות, אז הם בכלל לא, הם לא מעוניינים, הם שילמו יפה באותה תקופה, אבל שילמו שכר פר זמן. אז דיסני פלוס עכשיו שמגיעים אותו לארץ וישדרו המון סרטים קלאסיים שאתה חתום עליהם, לא תקבל שקל בעצם? לא, לא, לא. מעניין. טוב, אז תדע בכל מקרה שדיסני פלוס מגיעים לארץ, והמון המון דברים שעשית, הקלאסים, פשוט, כמו שאמרת, זה חי מחדש, זה לא... איזה יופי, איזה יופי. זה אוטוטו, עוד כאלה, זה מישהו בטח יודע תאריך פה, אבל יש איזשהו תאריך, אני לא זוכר, לא עוד הרבה זמן. נהדר. לפני שאני אומר לך תודה, אני רוצה להגיד על המפגש הבא, שתקשיבו מה הוא יהיה, עוד אין תאריך, אנחנו עוד עובדים על זה, כי זה עם 5 אנשים, לתאם מועד אחד זה קצת מורכב, המפגש הבא... כותרת זמנית זה מפגש לא אנושי, שזה אומר שיהיו אנשים שדיבבו דמויות לא אנושיות, יהיה את שי נובלמן שהוא דונלד דאק, ואבי פנימי שהוא הדחליל מהקוסם ארץ רוץ והצבון, ילך הרעיות ועוד מלא, שרית וינו אלעד, שהיום היא שרה וינו אלעד, שדיבבה את נאלה וטארק מטארזן וקיטיקאט וחרומים החינוכית ועוד מלא, אורי יוחמן שהוא הרקולס המבוגר, וקופר המבוגר מהשועל והכלבלב, ויובל דור, הכל עובר חביבי, שהוא מהנשרים של ספר הג'ונגל, הוא כמובן שרק ועוד. אני מקווה שכל 5 האלה נתכנס ביחד לאיזשהו תאריך שנמצא. רוני, שכחתי לשאול אותך במשהו אחד, על הלחנים של הפתיחים, על זה שכחתי לשאול אותך. יש לך איזה זיכרון, נגיד, מציפי פטפוט, או מדובי דוברמן, או משהו כזה ש... מה קיבלת? מה אמרו לך? יש תוכנית עם ציפי שווי, זה הקונספט, הלחין? אמרת את המילים קודם ואז הלחנת? אני לא יודע אם אתם שמים לב, אבל גם ציפי טבוט וגם דובי דוברמן, ההפקה דלת אמצעים ברמה שפשוט, ציפי טבוט מלווה על ידי שאני ניגנתי פעמיים פסנתר,
אוך שבא לי, זה רק אני פסנתר פעמיים, פעם אחת מוקלט ועל זה עוד פסנתר, לא היה אפילו תקציב לנגנים נוספים. והטקסט הוא של יורם תהרלב, ואני פשוט ניסיתי להתאים מוזיקה של זזיתית ככל האפשר שמתאימה לאישיות של ציפי שביט, כי פשוט זה ציפי, נכון? זה עד היום, היא כל הזמן קופצת. אז זו הייתה המטרה, ואני מאוד מאוד אוהב גם את האנימציה שם, את הציור. אני ממש לא מפריע לי לרגע שזה הפקה דלת אמצעים. לגבי דובי דוברמן, לאה לופנפלד כתבה את המילים, והאמת היא שאני מאוד מופתע מההצלחה של זה, מכיוון שידעתי שחבורת ילדים אמורה לשיר את זה, וידעתי שזה צריך להיות נורא נורא פשוט, עד כדי פרימיטיביות. בשכונה שלי נולד כבי כלב, ממש ממש, ואני כתבתי שירי ילדים מסובכים, כן? ילדיסקו זה שיר ילדים מאוד מסובך, שידעתי ששרי תשאיר אותו, אבל ידעתי, יובי דובי דוברמן, זה מנגינה הכי בסיסית והכי, והקהל התחבר, ידעתי הרבה בגלל הכלב, בכלל כלב זה, אני ממליץ להלחין שירים לכלבים, כלבים תמיד, גונבים תמיד עוברים, תמיד עוברים טוב, כן. והסקסופון הזה, החצוצרה הזאת, איך זה נקרא, הטובה, לא יודע, בתופסים ראש, זה אתה אמרת, אני שם את זה בהתחלה? בוודאי. כאילו, זה ההחלטה שלך? תופסים ראש זה מנגינה מסובכת, דרך אגב, בגלל זה לדעתי תופסים ראש הוא שיר יחסית, שלא מאוד מאוד תפס. זה פטר ורטיימר, זכרו לברכה, האגדי, שידעתי שיש לי אותו, אז זה אתה, זה כל מי שטוב סימי, נתן דטנר, זה שיר מאוד מאוד קשה, זה שיר מסובך מאוד, היום בדיעבד, אולי אנחנו חיים עלו היום בתקופה שבה כמה שיותר פשוט צריך להיות שיר. בדרך כלל קיבלת את המילים קודם? בוודאי, זה אהוד מנור. כבר קבוע קיבלת את המילים. כל השירים, רוב השירים שכתבתי, היה לי קודם טקסט. וזה אהוד מנור כתב את תופסים ראש, כן. ואתה זורם איתנו על משהו ספונטני שלא תכננו מראש, אמרת אורגן, ואני רואה שיש לך פה לידך, אתה זורם כזה לתת לנו כמה טעימות מציפית פרוק? האורגן לא במצב נגינה, ואני חושב שבזום היכולת להשמיע דברים באופן, בעיקר עם המיקרופון האלוף שיש לי פה, זה לא נעבד, אתם הראיתם פה כאלה דברים נהדרים, הבנתי. שזה פשוט היה נהדר. טוב, יש עוד שאלה, מה? תודה רבה רבה, ועוד תודה רבה, לכם. זה כל כך מרגש שאתה נגעת בכל כך הרבה סרטים שנגעו בנו כל כך הרבה פעמים, והכל זה מתנקז אליך, גם בחינוכית וגם בדיסני, אבל בעיקר בדיסני, זה פשוט מדהים, וכיף שאתה פה, וכיף שדיברת, וכיף שהזכרת. ואני מאוד מודה לכם, אני פשוט מודה לכם, עשיתם לי שני ההקבצים האלה, מי, זה גיא עשה את ההקבצים האלה? גיא. אז גיא, תודה רבה, פשוט תענוג, אני אדבר איתך בפרטי, תעביר לי שיהיה לי את זה, זה פשוט... כמובן, בכיף. אירן, כן. ואז תודה לגיא באמת גם כן, תודה רבה ללירן על הגרפיקה, ותודה לרפאל, לגורון, סליחה, על ניהול הצ'אט. שוב תודה רבה רוני, מה שאנחנו עושים עכשיו זה פותחים לכולם את המיקרופון, וכולם יכולים לצורך לך תודה, תרגיש חופשי לצאת מהזום מתי שאתה רוצה, תמונית סיימנו. וזהו, אפשר לפתוח מיקרופונים לכולם. יש כאן תמר בסן, מעניין אם קשורה לדני, אני לא יודע, אבל בסדר. אגב, רפאל זניץ, הוא ההפתעה, אבל הוא לא פתח את המצלמה. תודה רבה, רוני. תודה רבה, רוני. תודה רבה לך מהסברית, רוני.